דינה ורדינה ילדה חרוצה. כל היום היא רוצה ורוצה. וכשדינה ורדינה את פיה פוצה, קונים לה הכל. שתהיה מרוצה. מה תרצי היום, דינה? במה את חפצה? בבובה נוטשת, מקושטת נוטשה. כזאת שקופשת ואת נעליה חולשת, ויש לה ארנק וחולצה וחדשאית מצויצת. אמא מקשיבה וכבר בעיר מתרוצצת, למצוא לדינה בובה מצייצת. כזאת שקופצת עם חצאית לוחצת ויש לה נוצות וחולצה משונצת. בכל חלונות הראווה אמא מציצה ושואלת כל מוכרת, סליחה, איפה אמצאה מין בובה ממצמצת בחצאית משובצת עם לחצנים בחולצה ונוצה מקפצת? אמא ורדינה אמיצה ונמרצת, קונה הרבה דברים. קרפדה מתכווצת, רעשנים מתפוצצים וציפור קורצת, אבל לא מוצאת אף בובה שקופצת. בסוף היום דינה לא מרוצה. היא הולכת לישון ובבוקר מקיצה. ומה עם הבובה? לא, היא כבר לא נחוצה. כי הבוקר דינה רוצה? דינוזאור בביצה.